באר יעקב נקראת על שם הרב יעקב יצחקי ממייסדי המושבה, בן למשפחת רבנים אשר בהיותו בן 22 מונה לתפקיד הרב הראשי של יהודי קווקז. בשנת 1907 רכש הרב יעקב יצחקי 200 דונם מקרקעות ואדי למון. כמו כן עודד הרב את בני דתו, יהודים מחבל דג'יסטן שבקווקז, לרכוש אדמות ולהצטרף ליישוב החדש. הרב עצמו קבע את ביתו בירושלים, בעיר העתיקה, שם הקים חצר וישיבה. שני בניו, יצחק ודניאל, נשארו ביישוב החדש להקים בו את ביתם, וזה ביתו של יצחק יצחקי ולידו בית ארנון יצחק.